ההצגה תשפע. קמתי על הבוקר, יש לי חזרה, הבימה היא צועקת, נו כבר מה קרה? לא למדתי בעל פה, עדיין לא שתיתי כוס קפה, כולי הפוכה, אני שפוכה, אבל איזה כיף יהיה בהצגה. אז עליתי על האוטו ושמתי קצת שירים, לא הייתי בכיתה שנה מכחישת הלימודים, המורות רודפות אותי אבל אני לא מגיעה, מתאמנת לאורח חיילים ומסיב. כמה זמן חיכיתי לצפות בהצגת שמינית של השמחות, עכשיו הלב מלא ברגשות, קראתי לכולם ברוך הבא, מי שבא ברוך הבא, הזמנתי אמא ודודות, חברות בכמויות, לא יהיו פה חברים, אבי, הזמנתי רק בנות. מה שמעת? אנחנו לא יודעים יש שם. הצגה של השבילים. כמה כריזמה בבן אדם אחד. הזמנתי רק בנות.